לפערה. לירן, מה יהיה? אין לנו אוכל, אין לנו כסף, אין לנו עבודה, אין לנו כלום! די נו, מה אתה דואג? יהיה טוב אני אומר לך, די! מה זה, מה אתה אוכל שם? פתאום לכם, אה? ותביא איזה ביס. לא, זה שלי. לירן שגע אותי, נו! ביס מה נראה? דוניסטה! מה קורה פלזונות? מה העניינים? מה, אני מה זה לא רואה יותר? תקשיבו ביצ'ס, יש עבודה! לס, אמרת לך שאיפת לך סוג ארוכה כסף! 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 מה הדיבור? זה נייק? זה עוד שגרמנה? טפו צ'יפס? לא! בחור שמצפה אמבטיות ביוטיוב. מדהים! נחמד! קדימה! בואו נעשה קצת ריסרצ' זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? 10 שנים אני מעלה קרוב ל-10,000 סרטונים ביוטיוב. התזה זה דבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. תקשיבו, הם מזדיינים. אנחנו מביאים איזה רעיון, אנחנו מביאים פרסומת דלוקס, אני מוכר לו אותה בשנייה, אנחנו מפיצים $1,000,000. מדהים. נחמד. הגעתי לקדם. רבותיי, אני חיפשתי פה את המקום. וואו, מה זה המקום הזה? הפתעתם אותי בגדול. טוב, יאללה, חבר'ה, בוא נשמע. יאללה, נו. אריה, אנחנו שמחים שבאת. תודה. אני והחבר'ה פה חשבנו על כמה תסריטים מדלוקים בשביל העסק שלך. בכל הצניעות, אחרי הרעיון הראשון אתה כבר לא... יאללה, יאללה, אין לי זמן בשבילכם. נמאס לי כבר, די. אוקיי. אבל זה נכון שאתה מתנגד נחרץ לשיטת ההתזה? התזה? זה יותר גרוע מהנאצים. מצוין. אז חשבנו על פרסומת ש... סליחה, אריה? אין את הצילום. חשבתי פשוט לצפות את האמבטיה שלי בשיטת ההתזה. מה אתה חושב על זה? התזה! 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 אריה טאי, פוליש קריסטל. נו? מדהים. נחמד? זה לא מעניין אותי, אני רוצה משהו מיוחד, משהו מאפנט. אוקיי, מעולה. אור, ספר לו על הרעיון השני שלנו. כן, כן. מה שקורה בפרסומת השנייה זה... לצפות אמבטיה. מה זה בעצם? האם לא כולנו עטופים בציפוי? מהי אותה ציפייה? מה מצפה לנו? עד מתי מצפה את עצמנו לדעת? שומע, ארי, חשבתי על מה שאמרת לי בנוגע לציפוי בהתזה. התזה? התזה זה דבר הכי גדול. ארי טאי, פוליש קריסטל. נו? חבל על הזמן. רעיון הכי טוב ששמעתי בחיים. טוב, אני חייב לנתק, אני בפגישה. מה? סבלה של רעיון, מה אתם רוצים? על הפנים! עצוב. מביך. טוב, אין לי זמן לזה. אני אפנט אתכם. אתם מאופנטים? לא. אתם מאופנטים? לא. אתם מאופנטים? כן, אתם מאופנטים. אתם כבר צילמתם את זה. צילמתם, יצא יפה, יאללה, סלמת! כבר... צילמנו? מה? וואו! איזה יופי! של רובע! ציפור משגע! עבודה נהדרת. אהלן, מה המצב? ניקו ימבט, חידוש ספות, צביעת קרמיקה, פוליש, לצפות. קרמיקה, שי, שנקה ספות, שטיחים. אריה טיים, ניקוי ספות, סיפוי אמבט. ניקוי מזרוני, חידוש אמבטיות ופוליש קריסטל. כנסו לערוץ שלי ושתפו את הסרטון. בוא'נה, האמת? זה ממש... מדהים! נחמד! מאפנט! טוב,
השניים מהאחד.